מה קורה חברים? היום אני אראה לכם סרטון קצר על חצובה חדשה שקניתי. תסתכלו. אני מצלם את הסרטונים שלי מהטלפון, ועד היום אם הייתי צריך חצובה הייתי פשוט מאלתר לבד. הייתי לוקח כוס קפה, חותך אותו ועושים איזה חצובה. I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, cause I know then you'll see. You can be true, you can be true. I want you to see what I see in us. Something so real. הנה אני מצלם מהחצובה. הרבה יותר כיף, הרבה יותר נוח. גם הסרטונים בשבילכם יהיו עכשיו הרבה יותר טובים. החצובה הזאת גם יכול לשמש כמקל סלפי, וממש נוח וכיף. אז תודה שצפיתם בסרטון הקצר הזה, רק רציתי לתת לכם הצצה לחצובה החדשה שקניתי, והולך להיות עכשיו הרבה יותר טוב.